הזאת של טל בן חיים, שבשני המשחקים האחרונים לא פתח בהרכב, ואני מניח שהוא לא רגיל גם למצב הזה. אני מבין שהסוגיה הזאת צפה בעקבות כך שהוא לא פתח בשני המשחקים האחרונים. אני נוטה להאמין לו, שחקן מקצוען שמגיע עם ערכים. חד משמעי, חד משמעי. אני חושב שהוא כנראה... לא מטיל דופי בפציעה שלו, אני רק אומר שהוא לא שחקן קבוע עכשיו, הוא לא משחק. אבל זה עובדתית. זה עובדתית, וגם מבחינת היכולת שלו, היא לא מזכירה את הימים הגדולים שלו כבלם בתחילת דרכו במכבי תל אביב או בקריירה שלו בחול. אבל אתה יודע, מבחינת מכבי תל אביב יש שחקני גיבוי, גם קרלוס גרסיה לא משחק היום כאשר בן ארוש נכנס לעמדה הזו, ואני חושב שצריך גם לנגוע בעניין של ריקן. ריקן אומנם מתופקד כמגן שמאלי, אני חושב שהוא שחקן יותר קדמי, אבל מבחינת המשמעת המקצועית שלו הוא יודע גם לשחק את העמדה הזו. בן בסט עם החטיפה מחפש את טל בן חיים, האיש שגם היה בכותרות השבוע, ולא בגלל שהוא עשה דברים מדהימים על המגרש, אלא בעיקר בגלל שהוא הכעיס מאוד את אנשי הפועל תל אביב עם כמה אמירות שאני חושב שגם הוא היה מוותר עליהם אחרי הדרבי. ואני מציע שהוא יתבגר, הוא ידע והוא יסכים איתנו. היום הוא קצת ככה מרוכז במה שהוא אמר, ואתה יודע, לא כל כך מצטער על זה. אני בטוח שעם הזמן גם זה יגיע אליו. אתה יודע, יש שחקנים שאני תמיד מציע להם לדבר הרבה יותר על המגרש, לדבר פחות מחוץ למגרש, זה עושה טוב להם, וזה גם לא גורם לזה שחרחרה סביבם, ולהתעסק בדברים שהם בעיניי תפלים ולא נכונים. אבל אתה יודע, אנחנו לא יכולים לשנות את האיש, זה האיש, וזה ככה הוא מתנהל, וחבל. הקו החצי של כדורגל כאן בכפר סבא, התנאים כאן הם לא מדהימים מבחינת קר הדשא. אתמול הפועל כפר סבא נדדה לרמת השרון כדי לעשות את האימון המסכם שלה, רק כדי שלא להעמיס על המגרש הזה. תודה לאל שאין שלוליות או כל מיני דברים מהסוג הזה, שבסך הכל אפשר לשחק כאן כדורגל. זה לא יהווה תירוץ המגרש. לא, אני חושב שהמגרש אני גם עליתי על קראת, שהוא בסדר, הוא, אתה יודע, סביר. יחסית למה שהוא היה ביום שבת, הוא הרבה הרבה יותר טוב, ובוא נקווה שזה באמת לא יהווה תירוץ. יש לי תחושה שיהיה משחק טוב, עמיחי. אני מקווה מאוד. ראינו אתמול עד כמה הפועל באר שבע מתקשה מול קבוצה הרבה יותר נחותה ממנה, מהליגה הלאומית. אמנם היא ניצחה 2-0, אבל היכולת הייתה ממש בינונית מינוס, אם נאמר זאת בעדינות. היום מכבי תל אביב כמובן פוגשת קבוצה מהליגה שמכירה, שכבר עשתה לה בעיות, ואני בטוח שההתייחסות שלהם תהיה כמו למשחק ליגה חשוב. שבאר שבע זלזלה אתמול, אבל זה מה שקרה. דן רב בין הקורות של הפועל כפר סבא, אוהד כהן הוותיק פצוע, לא נמצא בסגל. סבא מנסה לצאת קדימה עם רז כהן, אבל נוסע איגיבור שחוזר היום מעונש ההרחקה שלו היה שם במקום, וכבר ריקן מוציא לו את כדור החוץ, אבל יש עוד כדור במגרש ועד לרוסה סדר. דיברת על איגיבור, איגיבור ברגע שהגיע בוס, אני בתחושה שהוא, אתה יודע, בנקר מבחינתו, והוא גם קבע שני שערים ברצף בשני משחקים, כך שהחזרה שלו אמורה לעשות טוב לקישור של מכבי תל אביב. מבחינת איך שהקבוצה ממוקמת עכשיו, הוא ואלברמן משחקים מאחור, כאשר אריס משחק יותר קדימה, אני חושב שזה נכון, כי יש לו איכויות שהוא יכול לסכן את השער. הנה איגיבור, לטל בן חיים, מול חן דלמוני, האיש שהגיע מקריית שמונה בינואר. שוב איגיבור, מדוניאנין, בצד שמאל נמצא אבי ריקן, זה אבי סמוך אליו. ממהר לאיגיבור, הנעת כדור מצוינת של מכבי תל אביב, זה אבי שוב מסתובב. מניח לריקן שהולך לקו, עכשיו צריך להוציא את הרוחב, זאת התקפה יוצאת מהכלל של מכבי תל אביב, דסה מנסה, וזאת תהיה הקרן הראשונה במשחק, מכבי פתחה טוב. קודם כל היא פתחה טוב, דיברת על המהלך הזה, המהלך הזה הם הביאו שלושה שחקנים, גם ריקן, גם איגיבור וגם זהבי, ויצרו יתרון מספרי, והוא הכניס את הכדור בסדר גמור. אמרתי לך, נראה לי שמכבי מגיעה מאוד מפוקסת, כי הם מבינים שזה משחק הזדמנות עבורם. לחזור לכושר, לחזור לעניינים. בוא נראה את הקרן הראשונה במשחק, היא נוגעת במשקוף והולכת החוצה. גם בדרבי, כל קרן של אריס מדוניאני הייתה חצי גול, שוערים ראוז הרטם. תראה, ובמיוחד כשאתה... הוא מסובב את הכדורים שלו. ובמיוחד כשאתה מדבר על בן רב, שרק בשבת ספג שני שערים מהקשתות, גם קרן ישירה וגם קרן קצרה.
וזה אולי, דיברו על העניין הזה של מימר, מה היה שונה בעידן של ניימלה, עם עידן של מימר, בעיקר היה המצבים הנייחים, בכפר סבא ספגה הרבה מאוד שערים למצבים נייחים, וכאן, בתקופה שלו, זה נעצר עד שבת, בהמשך המשחק דבר על עוד כמה שינויים קטנים בדברים שהוא עשה. רון מימר החל את העונה כעוזרו של ברק בחר בבאר שבע, וכשקיבל את ההצעה מכפר סבא, הוא מיד נענה לה, והנה מדוניאני מנסה מ-30 מטר לסכן את השער. ניסיון לגיטימי כשיש לך בעיטה כמו של מדוניאני. אני בהחלט מסכים, ניסיון לגיטימי, עושה את ההטעיה, רואה את המסדרון, יש לו בעיטה אדירה, ראיתי את בן חיים עושה את התנועה ודי מוכזב שלא קיבל את הכדור, אבל עדיין, מבחינת הבעיטה היא בעיטה נכונה, וראית מכבי גם מרוויחה מהר מאוד את הכדור, כפר סבא כמעט ולא מניעה, עכשיו ברגע שבן רב משחרר את הכדור, זה כדור של 50-50 ומכבי ארוחה ומוכנה, קבוצה קצרה, קבוצה צרה, תראה איך הוא מומדי עכשיו. כדור ארוך לעבר צ'יבוטה. אמנם מכבי תל אביב היום מגיעה בחוסר מבחינת הבלמים הקבועים שלה, כשקרלוס גרסיה מוצהב בחוץ, טל בן חיים פצוע בחוץ, אבל אם אתה שואל אותי, עמרי בן ארוש, אנחנו רואים עכשיו, עושה עבירה גם, הוא בלם לא פחות טוב ממגן. תראה, קודם כל, מבחינת האירוע והשחקן שהוא מכשיל, את רז כהן הוא שחקן עם פוטנציאל נהדר, לא הייתי ממהר להגדיר אותו ככוכב, אבל בהחלט המיכאי הוא שחקן, לשם. כוכב זה אבא שלך. זה, אתה יודע, שחקן צעיר עם הרבה פוטנציאל, בוא נראה, כל משחק הוא מבחן עבורו. כדור חופשי לזכות הפועל כפר סבא. הנה ההגבהה. זהו צ'יבוטה. הצליח להחזיר את הכדור לעומק הרחבה של מכבי תל אביב. רייקוביץ' חולק את הכדור. תראה, אתה דיברת על העניין הזה של השינוי בחלק האחורי בקו ההגנה. אני חושב שאחד הדברים המדהימים זה מכבי על בסיס קבוע, מכבי תל אביב מובכת לכדורים ארוכים, וזה לא אמור להיות, בטח ברמה הזו. ולכן, אתה יודע, בן חיים באמת בתקופה האחרונה לא היה בכושר, הוא הזיז אותו הצידה ונתן לשחקנים אחרים לשחק, אבל גם כשהוא לא שיחק, עדיין הדפוס הזה המשיך, ואני חושב שמכבי, אם היו צריכים ללכת לשוק, היו צריכים לעשות חיזוק בחלק הזה. מדוניאני הולך ימינה לטל בן חיים, זה אבי כבר בתוך הרחבה ולא רק הוא, מכבי תל אביב עם אנרגיות מאוד התקפיות במשחק הזה, הם רוצים להשיג שער מוקדם והם כמעט עושים את זה, בן רב יוצא מן הכלל עם היד הארוכה הזאת, מונע את הסכנה. קודם כל, העדיפה שלו עדיפה טובה, אבל הוא גם היה במזר כעת, משום שלא היה שחקנים במקום כדור, איכן שהוא נפל, לא היה שחקן שידחוף זה פנימה, אבל בסך הכל ראית מכבי גם דרך דאסה, גם דרך ריקן, מבינה שבצדים, באגפים, יש להם יתרון והם עובדים על זה. שוב אלי דאסה, מדוניאני, מחזיר לו. הוא בבוסני עם הכדור. פה הוא יחפש את השער, כי זה אריס מדוניאני, מהמקומות האלה הוא רואה רק מסגרת, וזה לגמרי לגיטימי, יש לבחור הזה בעיטה ברגל שמאל, אם היא מתלבשת, יש לו רגל שמאל מפחידה. בכלל, מדוניאני הרבה יותר אפקטיבי כשהוא משחק קרוב לשער של היריבה, מאשר מוסר את הכדורים לבלמים שלו. הוא עשה יותר מדי מסירות עם הבלמים שלו בדרבי איתה. שוב כפר סבא עם קוואז, בן קוואז, המגן הימני, מקבל את זה בחזרה מפדידה. פדידה זה עוד שחקן שההגעה של מימר עשתה לו טוב. בסף מנסה ללחוץ שם את בן רב, הכדור הולך לאיגיבור, איגיבור מחפש את זהבי, שוב מדוניאני שם ויש שם עבורה, אנחנו רוצים כדור חופשי לזכות מכבי תל אביב, לא טווח בעיטה, אבל בהחלט מצב... תלוי את מי אתה שואל, אם זה עם עוד עניין, אני לא אקח את זה גם מהחצי. קודם כל מדוניאני צריך להבין שהבעל הבית של הכדורים הנייחים זה מספר 7, ערן זהבי, דברים השתנו מאז שהוא היה במכבי תל אביב. אלברמן וזהבי מטקסים מצא איך להפתיע את הפועל כפר סבא. רק 4 צהובים בתוך הרחבה של הפועל כפר סבא.
בסוף הולכים לאלי דסה. דסה לטל בן חיים. בן חיים מנסה להיכנס בין שניים ולא מצליח. עדיין ההתקפה של מכבי תל אביב עם טל בן חיים. מפה צריך להגביע, אין לו יותר מדי ברירות. תהיה קרן לזכות הצובי. מדוניין עם קרן קצרה לבן חיים. עושה את ההטייה מצוין. הנה כדור הרוחב, וזו החמצה שם של איגיבור. כמעט איתן טיבי כובש עם העקב. קודם כל, מהלך מצוין של טל בן חיים. הגיע חם למשחק הזה, עושה את הפעולה שלו, מבטל את גואז, כאילו הוא לא קיים. וכאן המסירה שלו היא טובה, טיבי ככה קצת התבלבל עם הרגליים, זה לא הגיע לו הכי נוח, אבל זה... ניסה להיות ג'ון טרי לרגע. כמעט. גם מגיבור מגיע באיחור, אבל בסדר, אתה רואה שמכבי תל אביב פתחה טוב את המשחק, היא מגיעה כבר לשלושה, ארבעה מצבים לתחילת המשחק, הם חדים, לפחות כך אני רואה את זה. בוא נאמר ערב טוב לתומר לוי שילווה הערב את הספסל של פטר בוס, שלום תומר. אהלן חברים, ערב טוב, אז לא רק הקבוצה עם אנרגיות התקפיות, גם פטר בוס עם אנרגיות התקפיות, לוחץ כל הזמן, מעורב מאוד במשחק, וכל פעם שאחד מהמגינים ככה מנסה להחזיר כדור אחורה, הוא צועק עליהם רק קדימה, רק קדימה לשחק. אני אוהב את הגישה הזו, אביחי. ברור, כן, הנה כדור טוב לבן בסט, אבל קצת קשה מדי להגיע אליו. כפר סבא תנסה לצאת קדימה עם רז כהן. עדיין הכדור אצלו, אבל יש דגל, יש דגל. אדלר שורק. בן בסט מקבל את זה מאלברמן ומחזיר לו. מכבי תל אביב בסיבוב ח' ניצחה בחוץ את רמת השרון 3-1. זה לא היה קל בכלל לנצח שם. יצחקי כבש ראשון כשרמת השרון השוותה. בן בסט ופנדל של זהבי קבעו את תוצאת הסיום 3-1 למכבי תל אביב. בשמינית הגמר גם לא היה קל לצהובים. ניצחון דחוק בהערכה מול ראשון לציון מהלאומית 2-1. גם שם הם היו צריכים מספרת של זהבי ועוד שער נהדר של אורלנדו סא כדי לנצח את הקבוצה של אייל ברקוביץ' ואופיר חיים. עמיחי, כאן אתה רואה התקפה, כל כפר סבא מצליחה להרוויח את הכדור. ברגע שהיא מרוויחה את הכדור היא מיד שולחת ארבעה שחקנים, ואני אוהב את זה. גם את פדידה, גם את רן יצחק, גם את אוגו לופס וגם את צ'יבוטה. הם כן במחשבה שלהם מאמינים שיש להם את היכולת על ידי משחק מעבר מהיר להרוויח את מכבי תל אביב. עכשיו עם כדור ארוך, נעצר אצל אלי דסה. כפר סבא ממהרת לצ'יבוטה. תראה כמה הוא מהיר, הנה כדור ארוך, זה עדיין לא נגמר. יש פה הזדמנות לכפר סבא. עומר פדידה מכין לעצמו את הביתה. זה הולך לידיים של רייקוביץ', אבל הנה ראינו עד כמה מביס צ'יבוטה הוא שחקן שיכול לעשות צרות לקבוצה המקורית שלו. נכון, גם הוא, פה המהלך שלו הוא מהלך טוב, המסירה שלו לא מספיק טובה, אבל גם הוא וגם רן יצחק, שאני חושב שרן יצחק הוא underrated מבחינת הערכה שיש כלפיו. אני חושב שהחלוץ הזה עושה עבודה יוצאת מן הכלל בהפועל כפר סבא. הוא חזק, הוא מטריד, הוא גם כובש. ארבעה ניצחונות של הקבוצה שהסתיימו ב-1-0 הם שערים שלו, יש לו חמישה שערים, כך שהשניים הללו, עמיחי, הם שחקנים שבהחלט יש להם את הפוטנציאל להקשות על החלק האחורי של מכבי. ואם צריך, אז יצטרף בינואר מהפועל תל אביב דודו ביטון, שכבר בהופעת הבכורה שלו הבקיע שער נהדר מול בני יהודה, הוא יושב על הספסל. גם דודו ביטון, זה נכון, לא הצליח בהפועל תל אביב, אבל הוא שחקן שיכול לעזור מאוד להפועל כפר סבא, ובעיקר לעזור לעצמו. תראה, הוא כבר נכנס לעניינים, כן? עם שער במשחק האחרון. עוד על דודו ביטון ובכלל על כפר סבא מפיה של עינת עיר, שלום לך עינת.
אהלן, ערב טוב חברים. אז בדיוק זה, הזכרתם את דודו ביטון. דודו ביטון אכן היה אמור לפתוח היום פחות על חשבונו של רן יצחק, אבל כבר אתמול הוא אמר למאמן שלו שהוא מרגיש לא כל כך טוב. גם היום הוא לא כל כך הרגיש טוב. זה היה חלק מהשיקולים שרן יצחק אכן ישחק, למרות שהוא עדיין חש קצת כאבים בצלעות, אבל הוא מאוד מאוד, הוא הביע רצון מאוד גדול לשחק, ולכן מימר נתן לו את הקרדיט. הנה, הוא עכשיו נפצע שהוא קיבל קטנה מדסה מאחור, אבל הוא כבר על הרגליים, יהיה בסדר. כן, רבע שעה של כדורגל, אם הפתיחה הייתה טוטלית מצידה של מכבי תל אביב, אני חושב שגם כפר סבא מתחילה להיכנס לעניינים בדקות האחרונות. יש לכדור חופשי עכשיו, אמיר נוסבאום הוותיק, הוא האיש שיגביע. אינו שקוורץ, עושר לא מספיק טוב. ריקן יוצא קדימה עם זהבי. איגיבור. הוא זהבי. בנגיעה אחת מחפשת מדוניאנין, אבל ההגנה של כפר סבא קוראת את המהלך. זהו חן דילמוני לצ'יבוטה, ותראו שוב כמה הוא מהיר. יופי של כדור. הנה ההזדמנות של כפר סבא. יש פה מצב לביתה, והצלה גדולה של רייקוביץ'. גוגו לופס כמעט מכניע אותו, יופי של מהלך. יופי של מהלך של לופס. תראה, קודם כל מבחינת, דיברת גם על צ'יבוטה, על המהלך שהוא עושה, וגם על הבעיטה הסופית, העצירה של רייקוביץ'. תראה, אני חייב לומר לך, הוא התחיל את העונה, ולפעמים גם, אתה יודע, יש לו משחק רגל פחות טוב. כאן ההזדמנות באמת של לופס מזהה את הפינה הרחוקה, שהיא פינה פתוחה, וזו עצירה גדולה של שוער עם רגליים מאוד חזקות. ואני חייב לומר, תראה, נכון בדרבי הוא קיבל שער שאני יותר מאשים את קו ההגנה שלו, שהוא קו בעייתי, היציאה שלו לא הייתה טובה, אבל בסך הכל אני מזהה בו באמת פוטנציאל טוב מאוד. אני לא נכנס לתג מחיר, אני נכנס למה שאני רואה לאורך העונה, ובהרבה משחקים הוא מציל את מכבי תל אביב. לא חושב שיש מישהו שפקפק בכישרון של הבחור הזה, אתה יודע, מדי פעם הוא עושה טעויות של בחור צעיר בן 20, אין מה לעשות, אבל זה שמדובר בשוער עם פוטנציאל להתפתחות אדירה, תראה, בדרך כלל, זה ברור. עמיחי, שאתה משחק בקבוצה שהיא קבוצה גדולה, אתה צריך לעשות עצירה אחת או שתיים במשחק כדי להשאיר את הקבוצה בעניינים, כי הם אחר כך דואגים לנצח את המשחק. והעצירה כזו, אם אתה מתחיל את המשחק בפיגור, זה מאוד מאוד משמעותי. כדור חופשי לזכות הפועל כפר סבא, מכבי תל אביב של המשחקים האחרונים, צריכה את רייקוביץ' ליותר מהעצירה או שתיים במשחק. הנה עוד הזדמנות עם בעיטה מרחוק, זה לא היה רחוק בכלל מהמסגרת. האם זה היה אלירן סיימון? נראה כך. רוף עדידה, זה היה פדידה. אתה לא ראה בכלל. תשמע, בכלל כפר סבא, בוא נגיד, ב-10 דקות האחרונות היא מרגישה הרבה יותר בטוחה ומשחקת כדורגל טוב. אתה יודע, אני חושב שמכבי יש לה בעיה, גם דסה לא מסתדר שם עם צ'יבוטה, ומכבי שם בחלק האחורי, טיבי צריך לנסות לעזור לו. פסט אולי מוכשל שם, אבל אדלר נותן את היתרון למכבי. פסט על הרגליים, זהו אלברמן, דסה, טיבי, זיר לדסה. רייקוביץ', כדור טוב מאוד לריקן. בנרוש, זיר את זה לטיבי. פסט, שמאלה לריקן. זהבי, אפשר לראות שקוואז הוא הצל של ערן זהבי היום, ממש שמירה אישית. כמו פעם, ריקן. כן, מכבי מחזיקה בכדור, דסה כמובן. ומחפשת פרצה, היא מאוד סבלנית, המשחק הוא מאוד איטי. מניעים טוב אבל. נכון, כל זמן שהכדור ברגליהם, אבל תראה, כשיש איבוד כדור מיד תראה, כפר סבא שולחת 3-4 שחקנים קדימה, אין כמעט משחק קישור במשחק של כפר סבא, הכדור אף מיד קדימה. נוסבאום לבן רב. קוואז לא יכול להגיע לכדור הזה. עם דקות של כדורגל כאן באצטדיון לויטל פי כפר סבא, עדיין 0-0 במפגש הראשון ברבע גמר גביע המדינה בין הפועל כפר סבא למכבי תל אביב. אבל בהחלט קצב לא רע
קצב לא רע ב-20 הדקות הראשונות, וכבר ראינו גם כמה הזדמנויות בשני הצדדים. כן, אבל אני לא רואה מספיק תנועה של שחקני מכבי תל אביב, בטח בחלק הקדמי. הנה, זו דוגמה טובה עכשיו לראות אותה, הם כולם סטטיים, אין איזה כניסה וריצה וחילופי מקומות. עכשיו, זו הייתה תנועה סבירה שעשה בן חיים, הם צריכים לעשות את זה הרבה יותר. הם נראים לי סטטיים, גם בן בסט, גם מדיניאני. היחידי שמנסה זה כמובן זהבי. האמת שזה הבית האמיתי של טל בן חיים, כפר סבא, אבא שלו שיחק כאן אופיר, והוא גם גדל כאן כילד עד שמשפחת לוזון שלפה אותו בגיל צעיר אליה, אבל זה הבית המקורי של משפחת בן חיים. זה נכון. שני האחים שיחקו פה. גם תמיר. אופיר ותמיר, כן. קבוצתך האחרונה בקריירה, בוני. זה גם נכון. אני יודע מי היה מאמן שלי. כאן? זה היה מרדכי וניר. אכן. יפה. ערן זהבי מחזיר את הכדור לכל המעגלים נסגרים. לעומרי בן ארוש. ריקן ליגיבור. שבות המקדים שם את מדוניאנים. והנה הכדור המצוין הזה לעומר פדידה. יש אפילו עוד שניים שמצטרפים מאחור. איפה ההגנה של מכבי תל אביב? ריקן מפקיר אותה לחלוטין. משאיר את בן ארוש לבד. אמרתי לך שכפר סבא כשמרוויחה את הכדור, אני אוהב את הדרך שבה היא יוצאת. נכון לעכשיו, למעט הפתיחה של מכבי שהיה לה כמה פעמים, היא יוצאת יותר טוב ממכבי תל אביב. מכבי תל אביב תקועה כי כפר סבא נעמדת מאחור, מקשה עליה. וכפר סבא לעומת זאת מנצלת את זה שמכבי מנסה לחדור, וברגע שהיא מרוויחה את הכדור מיד יש לה כתובת מאוד מאוד מהירה בחלק הקדמי. צ'יבוטה, מאביס צ'יבוטה, איגי בור משאיר את זה לזהבי, הולך קדימה, הולך גם על ביתה, בן רב עם אינסטינקט נהדר עודף את זה לקרן. הנה ערן זהבי, איום משמעותי באמת על השער של כפר סבא. אני לא בטוח, כן, נכון, המהלך הוא מהלך טוב, אני לא בטוח שהכדור היה במסגרת, אבל בן רב עשה את מה שהוא היה צריך לעשות, להגיב ולהדוף את הכדור, אבל זהבי באמת רואה שכמו בדרך כלל, שהוא צריך לקחת את העניינים לידיים, סיימון ככה מקשה עליו, אבל הוא בכל זאת מצליח לשחרר ביתה. הנה הקרן שעולה, רב שוב עודף, עד ריקן, ושוב כפר סבא תנסה לצאת למתפרצת עם אוגו לופז, הספרדי שלה, כדור טוב מאוד, רז כהן עובר, כאילו אין אנשים מולו, עדיין רז כהן, הנה המסירה שלו לעבר רן יצחק. מה יעשה יצחק? הולך על ביתה, החוצה, אבל לכפר סבא יש אופציות התקפיות מעניינות מאוד. נכון, וגם משחק המעבר שלה דיברנו, עכשיו אנחנו קוראים את השלב השני של ההתקפה הזו, כאשר רז כהן במסירה טובה, אבל רז יצחק, הביתה שלו לא היה לו מנוף כאן, ולכן הביתה לא מדויקת. בן בסט נמצא כל כך עמוק, רחוק מהמקום שהוא צריך להיות, וגם מודניאני שעכשיו מצליח לחלץ לכדור ולייצר התקפה. בוא נראה עכשיו את זהבי, זה יכול להיות 1-0. זהבי מחטיא ממצב שבדרך כלל הוא מפקיע ממנו. קרן לזכות מכבי תל אביב. די במקרה מכבי פתאום מצא את עצמה במצב כל כך טוב. איגי בור עם המסירה, וזהבי היה צריך לבעוט לפינה הרחוקה במקרה הזה. אבל יש לו קרן, וגם זה משהו, זהבי היום הרבה יותר מעורב במשחק של מכבי תל אביב מאשר הוא היה בדרבי, הוא לא היה מעורב כמו שאנחנו רגילים לראות אותו. שוב זהבי, מול בן קוואז, כדור עמוק מדי, דוניאני לא יגיע אליו, אז אנחנו נזמין אתכם הצופים בבית לבחור את השחקן המצטיין, שילחו את בחירתכם, אחד מכם יזכה בפרס מתנה. אסיקס פיוזיקס עם טכנולוגיית הג'ל הייחודית. עכשיו בחנויות. אסיקס. One is quite enough. קרם המין 2-1. גם שמפו וגם ג'ל רחצה בבקבוק אחד. שחקן נשמה מחתימים לחמש שנים. טורנדו לג'נד עם 5 שנות אחריות מלאות. אלה אוהדים של מכבי תל אביב שהגיעו לכאן
בכל משחק חוץ, הקהל של מכבי תל אביב כמובן מגיע. קשה מאוד לייצר אווירה במגרש הזה, המגרש הזה מיושן בהחלט, עבר זמנו ו... כפר סבא מחפשת בית חדש לעונה הבאה, אני שמעתי כבר שיש דיבור עם נתניה אולי לארח שם, אפשר להבין אותם, זה לא אצטדיון שמתאים ל-2016. מגרש עם הקרבה הטבעית לדעתי זה דווקא מושבה, אבל כנראה שבעונה הבאה יהיו שם שלוש קבוצות, אם מכבי תל אביב תשחק שם, גם מכבי, גם הפועל עם תארי ליגה, כך שזה לא יקרה כלום אם מישהו יחשוב על בניית אצטדיון בעיר הזאת, זה עיר מספיק גדולה ומכובדת כדי שיהיה לה אצטדיון. בואו נראה את רז כהן, שוב מסירה גדולה לאוגו לופז. כפר סבא שוב מגיעה למצב עם הרבה שחקנים ברחבה של מכבי תל אביב, אוגו לופז הולך אחד יותר מדי ומאבד. אני חושב שהייתה הזדמנות נהדרת, קודם כל לראות את הכישרון שדיברת עליו של רז כהן. רז כהן מעביר ומפיל כדור בין שני שחקנים, השתלטות לא מספיק טובה של לופז ולכן הוא נדחק הצידה, וכאן הוא כבר מאבד את זה. אין עדיין שערים, אבל אין לנו רבע טענה לגבי הרמה שאנחנו רואים בערב הזה. משחק מהיר מצד לצד, בסך הכל כפר סבא לגמרי לגמרי שוות כוחות למכבי תל אביב, הכל פתוח כאן. שוב רן זהבי מול קוואז, הוא מתגבר עליו, זהבי רוצה להפקיע וזהבי שוב היה קרוב מאוד לעשות את זה. זהבי בא למשחק, זה כרגיל, הוא בא למשחק, הוא מאוד מאוד נחוש, הוא לוקח את הקבוצה על הכתפיים שלו. הכדור של ריקן הוא כדור טוב, הדריבל שלו טוב, בכניסה לאמצע אין שום סיכוי לבלם שעומד מולו, היה צריך להיות פשוט יותר מדויק. ואני מסתכל גם על מודיניאני, מודיניאני כמעט ולא מעורב במשחק, למעט שני המצבים הראשונים שהוא בועט לשער, הוא מנסה, רז כהן מצליח לנטרל אותו, הוא מנסה להגיע בין קו הקישור של כפר סבא לקו ההגנה כדי להשתחרר וליצור משהו, אבל כפר סבא גם יודעת לעצור אותו ורז כהן עושה עבודה טובה עליו. שוב הוא עם כדור ארוך הפעם, הוא לא מדייק, דסה נמצא שם באזור של צ'יבוטה וזהו מדוניאנין לאיגיבור אלברמן. איגיבור, כדור חלש מדי, אבל טל בן חיים נמצא שם, עושה את הסיבוב עם הפנים לשער, כדור טוב לבן בסט, מדוניאנין לא מגיע ושוב כפר סבא יכולה לצאת קדימה עם אלירן סיימון. לא מדייק, דסה, בן חיים, מדוניאני נשכב על הדשא, בן חיים הולך קדימה, אבל צריך גם לשתף את החברים באזור וזה לא קורה. אני מרגיש שגם ריקן וגם דסה לא מספיק מעורבים בחלק הקדמי של מכבי. שמענו את הדיווח לגבי בוס שהוא רוצה ודורש את זה והוא צודק, כי מכבי תל אביב תקועה, היא לא מצליחה להגיע למספיק הזדמנויות והם השחקנים שצריכים לייצר את הפתרון על הקווים. הנה דסה שאל, איזה כדור חופשי לזכות מכבי תל אביב, מצב מעניין באזור הרחבה של כפר סבא. לכן עבירה ברורה של חנדין. זה מצב מסוכן שמודיניאני לוקח את הכדור, הוא יודע להפיל את זה חד. נרוש, איגיבור, בן בסט וזהבי, כולם בתוך הרחבה, גם איתן טיבי, ריקן ואלברמן מחכים על סף הרחבה וההגנה של כפר סבא מצליחה להסתדר עם זה. אלברמן עכשיו צריך להיזהר, הוא עושה את זה כמו שצריך. הכדור הזה לידיים שלנו, זו הזדמנות להתקפה מתפרצת, תראה את שיבוטה איפה עומד, אם הכדור מגיע אליו זה כבר מאוחר. הגיע ביתה טובה של עבירה של דסה. דסה יש קשיים היום, מביס צ'יבוטה. בהחלט. תראה, אפרופו, אתמול שידרנו את ביתר תל אביב רמלה, קבוצה שהיא קבוצת בת של מכבי תל אביב, לא בעובדה, אלא בהלכה למעשה, כשאתה מסתכל על השחקנים שמשחקים שם, 12 שחקנים צעירים. צ'יבוטה הוא מספיק טוב כדי לשחק בליגה הראשונה. ואני חושב שכמו שהוא נראה, העונה הזו, הוא חייב להיות חזרה במכבי תל אביב בעונה הבאה. הנה הוא הולך לשער, והמבצע הזה מסתיים בביתה החוצה, אבל הוא כל כך כישרוני, הוא כל כך חדור מטרה, הוא הולך לעומק כמו חלוץ
כמו שחלוץ צריך לשחק. הסיפור שלו מזכיר את הסיפור של יעקוב כשהגיע לישראל. הגיע גם לכפר סבא, הושאל ממכבי חיפה, ולאחר מכן עשה עונות טובות, ולאחר מכן קריירה מדהימה. אני, אתה יודע, מקווה עבורו שהוא יהיה, אבל אני מרגיש שהוא בהחלט פוטנציאל להיות במכבי תל אביב, בטח עם הזרים שג'ורדי מביא עד עכשיו. דוניאנין לבן חיים מול דילמוני, לא מצליח לעבור את המגן של כפר סבא, אבל ממהר לעשות ההגנה וחוטף. דסה לאלברמן, שוב בן חיים, דוחוץ. תומר, אנחנו איתך עם עדכון מהיר, בוא קודם נראה את קוואז מסתדר עם הכדור הזה, אנחנו שוב איתך. אז בהוצאות חוץ צריך לשים לב איך העוזרים של פיטר בוס יושבים על השופט הרביעי איתן שמולביץ'. באחד המקרים טוריחו אומר לו, שים לב, כל הוצאת חוץ הם מבזבזים 3 שניות בממוצע. איתן לא כל כך ידע, שמולביץ' לא כל כך ידע מה להגיד על העדכון הזה של טוריחו, הוא פשוט התעלם. הנה הזדמנות, אבל יש דקל, 3 שניות. אני הייתי מציע לטוריחו, שהוא מאמן מאוד מאוד מעורך, באמת, אני שומע את זה, ואני חושב שזה מביך אותם, גם בדרבי להתעסק עם הפועל תל אביב בזק זמן, וגם עכשיו. כפר סבא משחקת לגמרי כדי לנצח את מכבי תל אביב בכלים שיש לה, ואני לא רואה בזבוזי זמן, אני לא רואה. יכול להיות שאני לא רואה מספיק טוב, עמיחי, אולי אתה רואה. לא, הראייה שלך היא יוצאת מן הכלל. הנה טל בן חיים הולך קדימה, יחד עם עדן בן בסט, גם איגי בור מצטרף להתקפה הזאת, אבל טל בן חיים מאוד לא מדויק. ג'יבוטה. אלברמן יוצא אליו כדי לעזור לאלי דסה שלא כל כך מסתדר איתו. זה יותר צריך להדאיג את בוס ואת טוריחו, למרות שזה לא התחום שלו, מה צ'יבוטה עושה לאלי דסה. ולא 3 שניות. חוץ לזכות הירוקים, נלמוני לג'יבוטה, הנצחק, עבירה של אלברמן, כדור חופשי לזכות כפר סבא. האם השחקנים של בימר יצליחו לייצר משהו מעניין ממצב נייח? שישה שחקנים ירוקים ברחבה של רייקוביץ', אלברמן לריקן, ומכבי תל אביב עכשיו צריכה למהר למתפרצת. זה אבי בצד שמאל, בן בסט באמצע, טל בן בית חיים מימין, הכדור הולך לזה אבי, ריקן איתו, זה אבי עם כדור גדול למדוניאנין. איזה גול גדול! Welcome back, אריס מדוניאנין! היה שווה לחכות. איזה שער נדיר ביופיו של הקשר הבוסני. מכבי תל אביב 1, הפועל כפר סבא 0. האריס מדוניאנין עם שער בלתי נשכח. תראה, התקפת מעבר סופר מהירה של מכבי תל אביב, הכדור אלדרמן מוציא את ההתקפה הזו מצוין, הכדור מגיע כאן על ידי הדריבל של ריקן לערן זהבי. ערן זהבי רואה את אריס מדוניאנין עושה את התנועה שלו, והשחקנים של כפר סבא הם כולם בפנים לבן רב, הם לא רואים את ההגעה שלו, הוא משתחרר, יש לו את המרחב שלו, ומפה הביתה שלו פשוט סופר מדויקת ועם עוצמה מצוינת. במכבי תל אביב עם מדוניאנין שמשחק בעמדה שהיא נכונה לו, מקבל את הקוצרת הפירות בפעם הראשונה ממנו. על זה ג'ורדי קרויף חלם, זה בדיוק מה שפיטר בוס רצה, על הדברים האלה שאריס מדוניאנין מצטרף להתקפה ומהווה עוד אופציה התקפית במכבי תל אביב, ולא הכל נופל על הראש של ערן זהבי. ואין הרבה שחקנים בליגה שלנו שיכולים לייצר גול כזה כמו של מדוניאנין, בלי לעצור לבעוט לחיבורים בו. אוקיי, וטוריחו צריך להיות מבסוט שמשחק המעבר שלהם היה כל כך חד ומהיר, ולא להתעסק עם 3 שניות, כי זו הייתה דוגמה לקבוצה מהירה עם חדות בחלק ההתקפי, וזה מה שצריך להיות לנגד עיניהם. והמשחק הזה גם יכול להכניס אותם לעניינים, והרבה יותר קשה עכשיו בכפר סבא להתחיל וליזום, כי ברגע שהם יתחילו ליזום כמו שהם נכון לעכשיו עד עכשיו יזמו וניסו, הם יהיו יותר חשופים, וזה ישחק לטובת מכבי תל אביב.
שעה ראשון לאריס מדוניאנין בכדורגל שלנו, כמובן בקדנציה השנייה שלו, היו לו שערים בקדנציה הראשונה, אבל איזה שער נהדר, לבן רב לא היה סיכוי לעצור את הכדור הזה, וזה שער חוץ חשוב למכבי תל אביב. נזכיר לכם שוב, מדובר במפגש גביע כפול, הגומלין בעוד שלושה שבועות בבלומפילד, שום דבר לא יוכרע היום, אלא אם כן מכבי תל אביב תחזור הביתה עם מקדמה גדולה מספיק כדי להפוך את הגומלין לפחות רלוונטי, כמו שכבר שתי קבוצות פחות או יותר הצליחו לעשות, בוודאי היום סכנין שמנצחת בבית 3-0 את אשקלון, וגם באר שבע עם מקדמה בטוחה לקראת הגומלין בביתר תל אביב 4-2-0, בני יהודה חיפה פתוח בחלוטין. מיכאל, אני אמרתי לך לפני המשחק הזה, שהמשחק הזה מבחינת מכבי תל אביב, צריך לומר את זה, אבל זה משחק הזדמנות לחזור לעניינים. אני חייב לומר לך שמכבי תל אביב בתקופה האחרונה לא מספיק טובה, אבל גם הפועל באר שבע אני מרגיש שיש דעיכה מסוימת שם, והעניין לא גמור לגמרי, ומכבי תל אביב דרך ניצחון כאן יכולה לחזור לעניינים. המשחק יחזיר את הביטחון לחלק מהשחקנים שהוא עבד לו, וכל משחק כזה הוא, אתה יודע, הוא עוד יתרון עבור השחקנים האלה, הם עוברים אותו טוב. אלברמן לדסה, קצת פחות מ-10 דקות לסיום המחצית הראשונה. מכבי תל אביב כובשת ראשונה בערב הזה, שער גדול של מדוניאנין מבישול של זהבי. זהו איתן טיבי, חזק לזהבי באגף שמאל. ביקן עושה את העקיפה. זהבי לאלברמן. אלברמן לדסה. מדוניאנין. גיבור לא מחזיר לו טוב. ונרוש. אריקן. רועז מולו. מסתבך, ננסה להדביק את הכדור הזה. צריך למסור לזהבי עם מעקב. ננסה גם להחזיר לו עם מעקב. ואוגו לופז, איכשהו נמנע שם מקרן, כדור חוץ, סמוך לדגל, ואנחנו רוצים להציץ שוב ברגע הגדול של מכבי תל אביב ואריס מדוניאנין. הנה ערן זהבי. מדוניאנין מגיע מאחור, וכל הלב והנשמה הוא שם פה בביתה הזאת. שער נהדר. לחיבורים. לא שיחק העונה בדפורטיבו לקורוניה. והנה יש לו שער כבר בהופעה השלישית שלו בישראל. זהבי, תראי כאן. אוגו לופז. אין שם אף אחד, הופעה בעצם שנייה שבמדיאנים, תראו לי זה הייתה הפעם הראשונה, משהו חזר. בכל מקרה כפר סבא עכשיו רוצה שוב להפעיל את לופז בצד ימין, חפש שם את רן יצחק, אבל טיבי, טובה מאוד של טיבי, מסתדר איתו טוב. אלברמן. טיבי לאלברמן. בסעד. הנה גיבור. מה בוני, ההבדל המשמעותי בין מכבי תל אביב של היום לעומת מכבי של הדרבי זה שמדוניאנין לא מבזבז כוחות, הרבה יותר אפקטיבי במיקום שהוא נמצא. עכשיו הוא בדיוק עמד לאחור יותר. בסדר, אבל הוא כל הזמן בתנועה קדימה, הוא יותר קרוב לרחבה של כפר סבא מאשר לרחבה שלו, וזה המפתח עם שחקן כזה.
הנה בן בסק. רוב המשחק הוא פוגש את סיימון. הוא פוגש את סיימון וסיימון מתקשה, ורז כהן שהיה שם על ידו מדי פעם הצליח לחלץ כדורים, אבל בהחלט הוא יוצר להם בעיה, הוא בא בין קו הקישור לקו ההגנה, כמו שאמרתי. ושם אתה מכוון לשם, זו הטריטוריה שהוא צריך להיות. יש שם עבירה, אנחנו רוצים לשאול אתכם שוב. שיתאפשר, אנחנו נזמין אתכם לבחור את השחקן המצטיין. בינתיים, 5 דקות לסיום המחצית הראשונה, הפועל כפר סבא 0, מכבי תל אביב 1, מדוניאנים, בדקה 34. אלברמן, צפוף שם מאוד. רז כהן, רועז, לופס, הפעם רז כהן מאבד את זה, ומדוניאני נותן לזהבי. טל בן חיים כבר עושה את הריצה אלכסונית פנימה, האם זהבי רואה אותו? זהבי נעצר שם על ידי דינו שקבורץ, שמקבל את הצהוב כי הוא עוצר אותו עם היד. אין ספק שמגיע לו כרטיס, ותראה את התנועה שריקן עושה, מהווה אופציה, זהבי נעצר על ידי השוער הזה, סקרוץ'. אבל מבחינת זהבי, זהבי בהחלט מאוד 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 אגרסיבי במשחק שלו, ומנסה לייצר פתרונות למכבי תל אביב. שלומי אזולאי, אורלנדו סא, וביניהם טל בן חיים, הבלם הפצוע. נמצא היום בסגל. אני מעט שיש שחקנים שיכולים לסמס תוך כדי משחק בכדורים שלנו. אה, ערן זהבי ליד הכדור. זה מצב מעניין. לפני 10 ימים מול ביתר ירושלים הוא קבע שער במצב דומה, הוא יכול לעשות את זה גם עכשיו. רק 4 שחקנים בחומה. הכדור שלו פוגע בחומה ונופל בידיים של רב. דסה. סבא מאוד לא מדויקת בדקות האלה. והיא חייבת לשמור טוב, כי לרדת להפסקה ב-2-0 זה יכול לחסל את המשחק. טיבי. מהר לבן ארוש. כבר הולך פנימה, הנה הכדור לבן בסט, ננסה להחזיר לו, רועז מתערב, ורז כהן מחזיר לבן רעב. במשחק, וזו הבעיה המרכזית של מכבי תל אביב. מכבי תל אביב אין לה חלק קדמי, זאת אומרת, סטרייקרים אמיתיים שגם המספרים שלהם באים לידי ביטוי ועוזרים לזהבי, הם נשענים על זהבי לגמרי, ואני חושב שגם היום אנחנו רואים את הבעיה המרכזית במכבי תל אביב, לפחות בחלק הקדמי. סיימון מחזיר לקוואז, פחות מ2 דקות לסיום המחצית הראשונה. אין נבדל של רן יצחק, טיבי איתו, מי יגיע ראשון? איתן טיבי, רייקוביץ' מרחיק. אברי כאן, דור של מכבי תל אביב, אז אנחנו שוב נזמין אתכם לבחור את השחקן המצטיין, ומי שיזכה בפרס, ייהנה. נת. כל כוס קפה, אליפות, קפה לבצע איכותי. ילו, בדרך שלך. טוני אילפיגר, קולקציית החורף החדשה. עכשיו בחנויות הדגל ובחנויות נבחרות. Hyundai Tucson 2016, a class of its own. Hyundai. נכנסים לדקה האחרונה של המחצית הראשונה, לפני תוספת זמן, אם תהיה כזו. ריקן מאבד את זה ללופז. משחק מפוזר קצת גם לריקן וגם לדסה. שני המגינים, כמו שאמרת בוני, לא מצליחים היום עדיין לבוא לידי ביטוי. שניהם שחקנים טובים,
אם זה ידבק גם להם, אז כפר סבא תהיה בבעיה. למרות שבשער שמכבי לריקן יש חלק בדרך שבה הוא התחיל את המהלך ושחרר את הכדור לזהבי. אבל אני בהחלט מסכים איתך, אני חושב שהשניים האלו צריכים לתת יותר, כי גם החלק הקדמי שדיברתי עליו עכשיו כמעט ולא נותן כלום. נוסבאום עם הכדור הארוך. ביבי מקדים את רן יצחק. שם עבירה על גל אלדר. של מימר לחוס. וזהו זה, מסתיימת לה המחצית הראשונה ללא תוספת זמן. מכבי תל אביב תרד למנוחה שלה עם שער אחד של האיש הזה, אריס מדוניאני, בדקה 34. בין שתי הקבוצות, והנה זה קורה, שני המאמנים עם אותם הרכבים שפתחו. זה אומר שעל הספסל של מכבי תל אביב מחכים דור פרץ, ברק יצחקי, שפונגין, דור מיכה, יואב זיו, וגם השוער ליפשיץ יושב שם בצד של כפר סבא. שני המצטרפים ממכבי נתניה, נבו מזרחי וטל איילה, ריף מסיקה, עוד שחקן עם עבר נתניאתי, גיא בדש, דודו ביטון, לירן ז'אן וארז קובני, השוער המחליף. דיברת על ריף מסיקה, הייתה לו, אתה יודע, תקופה טובה, פתח אותה טוב עם שערים, קצת נרגע ביכולת שלו. בוא נראה את צ'יבוטה. בוא נראה את המושאל של מכבי תל אביב לכפר סבא. בוא נראה אותו עם מבצע סולני, לא רע בכלל. זה הולך לידיים של רייקוביץ', אבל מאוד קשה לעצור אותו. כשהוא מחליט ללכת, אז הוא הולך עד הסוף. אז כהן עם עוד כדור לעבר צ'יבוטה, זה יכול להיות השוויון! הצלה גדולה של רייקוביץ', השוער של מכבי תל אביב, הגיע הערב למשחק, זאת כבר הצלה שנייה גדולה שלו בערב הזה. ועדיין, תראה, פה הכדור של רז כהן הוא מצוין, והטעות היא של דסה, והכניסה של צ'יבוטה, פה זה הזדמנות באמת נהדרת לחזור למשחק הזה. דיברתי על רייקוביץ', משחק, זו הצירה שנייה של שער ודאי שהוא לוקח. רז כהן שוב הולך ימינה, הנה ההגבהה, לנרוש פעם אחת, לנרוש פעם שנייה, אבל זה עדיין באזור הרחבה. עכשיו הצהובים ינסו קצת לנשום יותר, זהו בן קוואז, וזהבי חוטף לו את הכדור, וזה מגיע לאיגיבור. איגיבור ממהר לטל בן חיים, מדוניאנים בצד ימין, בן בסט בשמאל. איזו מסירה גבוהה של בן בסט, אבל אלברמן מתקן אותה למדוניאנים. דסה מימי, מה יעשה אריס מדוניאני? הלך לרגל השמאלית החזקה שלו, עדיין מדוניאני, עכשיו בימין, כדור לבן בסט, שמנסה לחכות אותו מהגול, אבל הביתה שלו הולכת גבוה, גבוה מעל הסיר. הנה המסירה נהדרת של רז. קודם כל, גם טיבי מאבד אותו, וגם דסה לא מצליח לעשות את הסגירה האלכסונית, אבל הכדור שלו הוא כדור נהדר, ותשמע, הילד הזה הוא באמת ילד, אני לא רואה אותו ממשיך עוד הרבה זמן בהפועל כפר סבא, אם הוא ימשיך להציג את היכולת הזו. והעצירה של רייקוביץ' זה עוד שער ודאי, כפי שאמרתי, שהוא משאיר את מכבי תל אביב במשחק, אבל דיברתי על החלק האחורי שעדיין מכבי לא משכנעת אותי, וגם כמובן בחלק הקדמי. בוא נראה איך המשחק הזה יתפתח. מה עוד רצה בוס מהשחקנים שלו, תומר, בהפסקת המשחק? אז כן, הוא מבקש מהם בסך הכל להמשיך להניע את הכדור קדימה. הוא אומר להם כל הזמן, רק קדימה, תשחקו קדימה, אני לא רוצה לראות מסירות אחורה. הוא אומר להם, אני יודע שהמשטח כאן לא משהו, אבל בכל זאת אנחנו צריכים להיות אגרסיביים מההתחלה של המחצית השנייה. המשטח, אני חייב לומר לך, לא נראה כל כך גרוע. אתה יודע, אנחנו, אתה יודע, נמצאים פה מאוד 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 גבוה, אבל אני אומר לך, לפני המשחק הייתי על המגרש, הוא נראה בסדר, לא כזה אסון. ראינו גרועים ממנו. בוודאי. סבא עכשיו תנסה לצאת קדימה, אבל היא לא כל כך מדייקת. טיבי מחזיר לרייקוביץ', שנעשה קפיצה מהירה אלייך עינת. מה עוד מימר רוצה מהשחקנים שלו? אז דבר ראשון, מימר הרגיע אותם, אמר, חבר'ה, אל תהיו בלחץ, הכל בסדר, שום דבר אותו קרה, בסך הכל 1-0, תירגעו, תנשמו עמוק, אבל הדבר היותר חשוב שהוא אמר להם, זה שיש לו בעיה עם ההחלטות שלהם, קבלת ההחלטות שלהם במתפרצות. הוא אומר להם, שימו לב במתפרצות, אני רוצה קבלת החלטות הרבה יותר נכונה ואחרית. תודה, עינת. ניסיון נוסף של אוגו לופז להם מטווח רחוק, לא צולח, אבל גם המחצית השנייה, כמו הראשונה, נפתחת בקצב טוב. היא נפתחת
גרה בקצב טוב, וכפר סבא, אני חייב לומר לך שאני מאוד אוהב את הדרך שבה הגישה שלהם. הם באו לשחק והם לא מתרגשים ממכבי תל אביב. קבוצת כדורגל. קבוצת כדורגל, אלו הכלים שלה, שמפליטים מאוד את רז כהן. סיימון. נסה לזה אבי. מחפש את בן חיים. לא מוצא אותו. טיבי. אמן דוניאנין. דסה. זיר לאריס מדוניאנין. ברוש לאלברמן. אבירי כאן באגף שמאל. מול לופז. זה אבי. יש לו את הספייס שהוא אוהב. שוב מדוניאנין. הפעם הכדור שלו לא מוצא את בן פסד. כפר סבא הולכת קדימה. טיבי לניגור. זה אבי. מסירה נהדרת למדוניאנין. הוא מחפש את בן בסד, פתיחת רגליים טובה, אבל קוואז מקדים שם את זהבי שטוען לעבירה עליו, לא הייתה... לא הסתיימה טוב ההתקפה הזו, והייתה התקפה טובה. התקפה טובה ונהירה, ומדוניאנין, תראה, הוא נראה בעניין, הוא מקבל הרבה את הכדור, הוא משתלב, הוא משחק לעומק, הוא נראה טוב בפתיחת המחצית השנייה. איגי בור לריקן. בשימור פיר. איתן טיבי. רוש של טיבי. דסה, כדור טוב לזהבי. דוניאנין, שוב דסה. מכבי תל אביב משחקת בנגיעה, וכשהיא עושה את זה היא הרבה יותר מסוכנת. שוב מדוניאנין, הפעם לא מדייק במסירה האחרונה. וצ'יבוטה יוצא לדערה שלו. שום דבר, שום דבר. עושה לו משהו? שום דבר. תראה, תראה, אתה מסתכל על מכבי, תראה מה שמכבי עושה, גם גיבור וגם מודיניאנים מושכים את שני הקשרים. זה מהלך יפה של גיבור, אבל לא מצליח להשלים אותו. אתה יכול להשלים? גם גיבור וגם מודיניאנים בעמידה שלהם, הם מושכים גם את רז כהן וגם את סיימון, וזהבי כל הזמן נכנס לעמדה הזו שבין קו הקישור לקו ההגנה של כפר סבא, והוא מייצר יתרון משמעותי. תראה, אתה מדבר על הגיבור, הגיבור, אמרתי לך שהוא שחקן שבוס מאוד מעריך אותו, כנראה אני רואה את הדרך שבה הוא מיד שילב אותו והוא משחק, יש לו יציאה מצוינת, הוא אגרסיבי, הוא יודע להרוויח כדור, הוא גם מסוכן בחלק הקדמי. זה אבי, לבן חיים. אבי, סיימון יוצא אליו. המחצית הראשונה זה היה בן קוואז שהיה יותר קרוב. הוא היה באזור אחר, הוא היה בצד שני. כן, כן. בן ארוש. ריקן לגיבור. אבי, זה יחזיר לגיבור. הנה ריקן עכשיו, מכאן צריך לבעוט, זה מה שריקן עושה. לא דייק, אבל... אפשר גם לבעוט, אני חושב שהמצב הזה הוא גם היה יכול לעצור את הכדור ולייצר לעצמו מצב נוח יותר, אבל זה לא היה מקרה. גם לעודד את השחקנים וגם לעשות קצת התעמלות, זה תופס פה שתי ציפורים במכה. זה גביר הזה, זה בכלל נהדר. אני לא יודע מה הטמפרטורה, אבל... אין פה רוח, יש פה מזג אוויר קריר, אין פה גשם, מזג אוויר נפלא. אין נהדרים. בן הראש. אלברמן. הנה
הנה ההזדמנות של מכבי לעשות את השני, וזה מה שבן בסט עושה. 2-0 למכבי תל אביב. שער קל מדי, רך מדי אם אנחנו מהצד של הפועל כפר סבא, אבל מבחינת בן בסט רגע מאושר מאין כמוהו. אין לו הרבה כאלה במדים של מכבי תל אביב. 2-0. קודם כל הוא עשה את השער הזה יפה מאוד, אבל הוא התחיל כמובן בדסה. דסה מפיל את הכדור מצוין. בן בסט מנצל את הנגיעה הקלה הרכה הזו של זהבי, וכשהוא עוצר את הכדור הוא לבד ממש מול דינו שקוורץ עושה פה חור גדול. כן, אתה רואה, הכדור הזה, נכון, הוא כדור שהוא מפספס אותו, וכאן הוא מצליח להתגבר על קואז, והוא מגיע מהמצב הזה, הוא בהחלט כובש שער, ומבחינתו זה מה שהוא צריך לעשות, הוא עושה הרבה עבודה, אבל הוא פחות אפקטיבי. עכשיו הוא היה אפקטיבי, עצר את הכדור, הרג אותו, קיבל את ההזדמנות שלו, גלגל את הכדור פנימה, במכבי תל אביב, נכון לעכשיו, אני לא רואה דרך חזרה של כפר סבא, בסך שני המשחקים, אוקיי, גם אם יחזרו פה עם איזה שער, לדעתי, מכבי תל אביב בשלב הבא. עדן בן בסט יש שער אחד בליגה ושניים בגביע, זו הזירה שבה הוא מככב העונה, כמו בן סער בבאר שבע, הוא האיש שלהם בפנימה הזו, ועכשיו איגי בור יקבל צהוב על העבירה הזאת, על מביס צ'יבוטה, כדור חופשי לזכות כפר סבא, ממש על סף הרחבה של רייקוביץ', הייתה פה עבירה וגם שווה צהוב. נכון, אבל אתה יודע, דיברנו על דיברת על הגילים של מכבי תל אביב. גם בשער הראשון האווירי כאן היה לו חלק ביציאה המהירה של מכבי, וגם בשער הזה דסה מפיל כדור טוב שיוצר בעיה לשקוורץ, ומכבי תל אביב מנצלת את זה, ולכן אני אומר לך, לא כל השידור, היא צריכה להשתמש הרבה יותר בשני השחקנים האלה, הרבה יותר צריכים לבקש לקבל את הכדור. הפועל כפר סבא נמצאת כרגע בבור, בבור די עמוק. אנחנו רואים את האיש שמכוון את החומה, אבל הוא האיש אחראי לכך שהפועל כפר סבא נמצאת בבור. נכון, עד כמה, זה משמעותי שיש לך מישהו שאתה צריך אותו, שואל שאתה צריך אותו בקבוצה גדולה שיעשה לך את הביצוע 1-2 שלו ואתה מסודר. עומר פדידה נמצא שם, גם צ'יבוטה. צ'יבוטה בועט ישר לחומה, עוד הזדמנות יש לו. הנה הביתה, ושוב יש שוער בשער, קוראים לו פרדרג רייקוביץ', עוד עדיפה נהדרת שלו. כן, הוא בהחלט במשחק ומצליח להגיב מצוין. הכדור הזה הוא כדור ממש לא פשוט, עמיחי, כי הוא אין כמעט זמן תגובה בדחיפה שלו, הוא דוחף, הולך עם יד הפוכה כי היד היותר גבוהה, וגם צ'יבוטה מוכיח שהוא בהחלט שחקן מצוין. אתה יודע מה, אני אוהב את זה, פתאום חשבתי על זה, מכבי תל אביב מאפשרת לו לשחק נגדם. הסיפור הזה עם חוק המוכרים כבר ירד מהפרק. נהדר, הוא מוכיח שהוא מספיק טוב לשחק נגד מכבי תל אביב, וכנראה גם יכול לשחק במכבי תל אביב עצמה כשהוא מתמודד מול השחקנים האלו. יכול מאוד להיות שבשנה הבאה נראה אותו במדים הצהובים, בינתיים נקפוץ אליי, חיינה. השיא הזה והכרטוס הצהוב שנשלף, זו הפעם הראשונה ששרון נימר מסכים עם השופט. חשוב לציין שעוד מהמחצית הקודמת הוא לא מפסיק לצעוק על השופטים שהם צריכים להוציא כרטיסים צהובים, שנעשות הרבה עבירות מפוארות על השחקנים שלו. הוא אפילו אמר במפורש, אתם עושים להם כבוד. אני ראיתי את זה גם בפעם הקודמת במשחק מול הפועל תל אביב. עושים כבוד לקבוצות הגדולות, לא מוצא חן בעיניו. אני גם יכולה להגיד לכם שעכשיו ביקשו מדודו ביטון להגביר את החימום שלו. תודה רבה עינת. שנראה עוד מעט דודו ביטון מצטרף אתרים מהפועל תל אביב, והנה עוד כדור הולך לעבר צ'יבוטה. הפועל כפר סבא זקוקה לשער באופן נואש, אבל אלידסה לא נותן לצ'יבוטה לעבור, הוא הסתפק בקר. דוניאנין בדקה 34 עם ה-1-0, עדן בן בסט עם ה-2-0 כעבור 20 דקות בדקה 54. זו תמונת המצב כרגע, כמעט שעה של כדורגל. קרן לזכותה של כפר סבא, ורייקוביץ' ממשיך במשחק המושלם שלו. בן בסט וריקן מובילים את המתפרצת הזאת של מכבי תל אביב. ואבי, בן חיים, עובר יפה. זה יכול להיות ה-3-0, אבל בן חיים הולך אחד יותר מדי. מכבי תל אביב נראית מאוד, בשלב הזה מאוד אינטנסיבית. היא נראית, מתחילה להזכיר את מכבי תל אביב בשתי העונות האחרונות. השליטה שלה עכשיו במשחק היא טוטלית, והם צריכים עוד שער בשביל לחזור למסלול שבו הם אמורים להיות עד סוף העונה. אלברמן. נרוש. Thank you.
הדסה. מחפש את זה אבי, גם מוצא אותו. הוואז מלווה את זה אבי. החטיפה של לוגו לופס. אבל מיד הוא מאבד את זה לזה אבי. תראה דסה לבד בצד ימין, אף אחד לא רואה אותו, מדוניאנין הולך על בעיטה מתחכמת לידיים של רב. עורכת חילוף עכשיו, עמיחי, ודיברנו על העניין הזה של כפר סבא... חילוף ראשון. כן, על הקושי, על הקושי לחזור אחרי שאתה פתאום מוצא את עצמך בפיגור, שאתה משחק נגד קבוצה טובה יותר. רן יצחק יוצא, זה שחקן בשחקן, למעשה הוא לא משנה פה שום דבר כנראה במערך שלו, מכניס את ביטון במקום רן יצחק. הופעת הבכורה שלו מול בני יהודה, ופתאום בהופעת הבכורה הצליח לכבוש, אבל זה לא הספיק לכפר סבא שהפסידה בבית 2-1. יש לו חצי שעה לנסות לעזור לחברים שלו, לעשות כאן משהו. עד שזה יקרה אנחנו שוב נשאל אתכם, הצופים היקרים בבית, מי השחקן המצטיין בערב הזה? שילחו את בחירתכם למספר שמופיע על המסך, ואחד מכם יזכה לפרס מתנה. אסיקס פיוזיקס עם טכנולוגיית הג'ל הייחודית, עכשיו בחנויות. אסיקס. One is quite enough. קרם המין 2-1, גם שמפו וגם ג'ל רחצה בבקבוק אחד. שחקן נשמה מחתימים לחמש שנים. טורנדו לג'נד עם 5 שנות אחריות מלאות. חיים מול דילמוני. אלי דסה עם כדור החוץ. לעבירה פדידה דילמוני שוב פדידה רוטה האחרונה של הקונגולזי של כפר סבא. אז אלי דסה ממהר להוציא את הכדור החוץ לטל בן חיים. טל בן חיים הולך עם הראש בקיר. לא משחק טוב שלו היום בלשון המטה. בורץ, גוואז. יש שם שריקה לעבירה. גוואז כהן. הנה גם הפועל כפר סבא של מימר עושה את החילוף הראשון שלה. שני. נכון. דודו ביטון במקום רן יצחק. חילוף שני. סיימון יוצא. במקומו נכנס מספר 23, לירן ז'אן. איך שאני עכשיו נכנס למקם מגן ימני וקואז ייכנס לאמצע במקום סיימון. לופס מנסה לשלוח כדור לביטון. אין
קדימה, וגם הפעם לא מקבל את השריקה מעט. תכף דור מיכה ייכנס במכבי תל אביב. קוואז, כפר סבא די נעלמה מבחינה התקפית, היא כבר כמעט ולא יוצאת קדימה. הרבה יותר קשה לה. בוא נראה עכשיו את צ'יבוטה מול טיבי, טיבי מצליח להרחיק. בן ארוש עושה את זה יפה מאוד ומשחרר את טסה. מעניין את מי בוס יחליף, לפי דעתי הוא צריך להחליף את בן חיים. ואבי. לימן ז'אן המחליף, אבי רוצה שריקה וגם לא מקבל. הנה כפר סבא עכשיו עם הזדמנות אולי להפתיע, זה נראה טוב. חדידה, החוצה, עשר, בזבוז של התקפה. כפר סבא עם כל כך הרבה שחקנים ברחבה של מכבי תל אביב, והיא לא מצליחה לבעוט למסגרת. עדיין, שוב, הכל מתחיל ברז כהן, כדור מצוין שהוא מעביר לפדידה, לא מספיק, לא מספיק טובה. דחפת כדור, לא בעוד אותה דחיפה וגם לא מספיק חזקה, לא מדויקת. דור מיכה עכשיו יקבל את ההזדמנות, 25 דקות, להיכנס לעניינים, להיכנס לקצב. אני בהחלט... טל בן חיים מפנה את מקומו, חילוף די מתבקש, לא ערב מוצלח לבן חיים. ממש לא. אבל בוא נראה איך דור מיכה נכנס למשחק, 25 דקות, חייב להחדיר קצת אינטנסיביות. דיברתי על זה שמכבי פתאום הייתה אינטנסיבית, היא עוד פעם התחילה לנמנם. ודור מיכה עכשיו בכניסה שלו ובאיכות שלו, יש לו 25 דקות לבוא ולתת איזה, אתה יודע, איזה שינוי מרענן במכבי תל אביב. בשביל זה הוא נכנס. כבש את השער הראשון שלו העונה בדרבי ביום ראשון האחרון. ניסה לחפש את הראש של זהבי ומצא רשת, תמיד יותר נעים. עדיין נרשם לזכותו. חד משמעית. שוב רז כהן הוא הכתובת, אבל הכדור הזה הוא בלתי אפשרי עבורו. כפר סבא קיבלה את מכבי תל אביב בתקופה לא כל כך טובה מבחינתה. אתה יודע, הריצה הנהדרת שלה נעצרה והיא מקבלת מכבי תל אביב, והפסד נוסף של מכבי תל אביב גם כאן בספירה, כמו שספרו ניצחונות, אתה מתחיל לספור הפסדים, והקבוצה הזו צריכה להבין שהיא קבוצה תחתית. הנה צ'יבוטה, הנה כדור הרוחב, פדידה, גם הפעם מחמיץ. שתי הזדמנויות תוך שתי דקות לפדידה, פעם אחת הוא בקושי הגיע לשער, ועכשיו הוא בעט חזק מדי. מדהים, הזדמנות נהדרת, צ'יבוטה מעביר את הכדור טוב, הכדור מגיע אליו. הכל פרוס מולו. פספוס ענק. כן, כפר סבא היו לה יותר משתי הזדמנות, אולי שלוש הזדמנויות להיות פקטור במשחק הזה, במחצית השנייה ולחזור למשחק, היא לא לוקחת אותה, וזה פוטנציאל להיענש. בן בסט, איכשהו מגרד את המסירה הזאת למיכה, אבל כמו שאמרת, מכבי תל אביב, בדקות המנומנמות שלה עכשיו. כפר סבא יכולה לנצל את זה. אם היא רק תדע לדייק בפעולה האחרונה, ביטון גולש לכדור והנגיעה האחרונה שלו. ביום ראשון מכבי נתניה תארח את מכבי תל אביב. הפועל כפר סבא תשחק בשבת. משחק קשה מאוד בקריית שמונה, שגם זקוקה לנקודות. אחרי כמה אכזבות. תן קריית שמונה, תנצח את המשחק הזה. כפר סבא כמעט ולא עשתה שום דבר בריצה המצוינת שהייתה לה. היא חוזרת לעניינים והיא חוזרת לתחתית המאוד קשה ומתסכלת. אבל עדיין אני חושב, כשאני מסתכל על הפועל כפר סבא ובין קבוצות התחתית, אני נהנה לצפות בהם. אני אוהב את הגישה הזו שהם מנסים לבוא ולשחק כדורגל, ויש להם כמה שחקנים טובים. אחד מהם הוא האיש הזה, מאביס צ'יבוטה, עוד כדור טוב שלו לפדידה עם שתי החמצות גדולות. מה הפעם יעשה פדידה? מצליח להגביע, ריקן מרחיק לבן בסט, וזהו אלי דסה ששרוע על הדשא. לא ראינו למה, הוא משקע
נשכב שם. הנה ננסה להבין עכשיו, מאבק מול צ'יבוטה שנותן לו, נותן לו, נותן לו. עד שדסה התאושש, שוב הזדמנות עבורכם לבחור את השחקן המצטיין, אחד יזכה בפרס מתנה. כל כוס קפה, אליפות, קפה לבץ האיכותי, ילו, בדרך שלך. טוני אילפיגר, קולקציית החורף החדשה, עכשיו בחנויות הדגל ובחנויות נבחרות. Hyundai Tucson 2016, a class of its own. Hyundai. יש פה תמונה מדהימה, אתה יודע, תוך כדי הפציעה של דסה, ערן זהבי עבר בין שחקני ההגנה, שלח את טיבי להיות מגן ימני, שלח את ריקן שמאלה, ממש תדרך אותם כמו עוזר מאמן על המגרש של פייטר בוס. יפה. אמבסט משתלט יפה. מכבי תל אביב עושה רושם אם היא רק תחליט, היא תכבוש את השער השלישי. הנה ריקן. נוסבאום מרחיק את זה. עוד 20 דקות בדיוק לסיום ההתמודדות. תראה, אם מכבי גומר את המשחק הזה, נניח עד עכשיו, אוקיי, משחק בינוני, עם תוצאה, עם מסמנת וי, כי אני לא רואה את כפר סבא חוזרת לעניינים במשחק מספר 2, אבל בשביל לקבל, אתה יודע, יותר ביטחון, גם מודיניאני, אנחנו עם איבוד כדור, אתה יודע, סתמי, הם כבר נראים לי, חלקם נראים לי שהתעייפו, וזה, אתה יודע, ציב סימן שאלה. פדידה עכשיו עם הכדור. קוואז מקבל בחזרה, פדידה ממהר לצ'יבוטה מול טיבי, מול דסה, מכניס כדור גדול ושוב רייקוביץ' במקום, לוקח גם את זה. האם זאת תהיה קרן? תראה, הכדור זוחל שם, שירוצו לקחת אותו כי הוא מסרב לצאת. כדור חוץ לזכות כפר סבא. תראה, זווית היא זווית מאוד מאוד קשה עדיין, אתה יודע מה, כשאני רואה את זה בפעם שנייה, עדיין שוב הצעירה מצוינת של רייקוביץ' ודימוני יכל לעשות יותר, לייצר יותר מהבעיטה הזו. אבל תראה, כפר סבא הגיע להזדמנויות לא פחות ממכבי תל אביב. יותר ממכבי תל אביב, חד משמעית. ארוכות שמכבי תל אביב לא עושה שום דבר מסוכן. אורי כאן, ואבי יגיבור עם החטיפה, והנה זה אבי הולך קדימה, מיכה מימינו מקבל עכשיו את הכדור, מדוניאנין מצטרף כטריילר מאחור. הנה מדוניאנין, האם יוסיף עוד אחד בימין? גם מסירה לשוער, זאת לא בעיטה. לדעתי הוא התעייף. תומר, אנחנו איתך, אתה לא עייף, נכון? אני לא עייף, אני רק קר לי, אבל פיטר בוס מאוד לא מרוצה ממה שהוא רואה בדקות האחרונות. הוא צועק, הוא מנסה לגרום לשחקנים לשחק יותר קדימה, ללחוץ יותר קדימה. הוא לא אוהב את הצ'אנסים שמגיעים בהפועל כפר סבא. הוא צודק לחלוטין, כפר סבא, אתה יודע, מקבל את הזמנה ממכבי תל אביב. בואו, בואו תצמקו, בואו תיתנו לעצמכם עוד צ'אנס לגומלין. אם מכבי תל אביב תהיה קצת יותר אינטנסיבית בחלק הקדמי, הגומלין יהיה ממש לא רלוונטי. תשמע, גם אבל אם כפר סבא בחלק הקדמי הייתה יותר מדויקת, המיכאי הייתה פוגעת במכבי תל אביב, מענישה אותה קשות היום במשחק. כן, מכבי לא במשחק טוב, משחק בינוני, שאתה יודע, כמו שהוא התפתח, מצד אחד זה נראה לך מאוד קל, מצד שני אתה רואה שהם מובחים פעם אחר פעם בחלק האחורי שלהם. בחלק הקדמי מדי פעם הם מתעוררים מה, אתה יודע, יש יקיצה לאיזה 3-4 דקות, ועוד פעם נמנו, ולא סתם בוס מאיר להם על כך. שוב דסה לדור מיכה. הוא מדייק במסירה שלו. כפר סבא מאוד לא מדויקת. שוב מיכה עם הכדור. דסה עדיף ללכת לבד לאמצע, כדור שלו מורחק עד מדוניאני, מדוניאני לאיגיבור, ומכבי תל אביב מאוד מבולבלת.
בדקות האלה. המשחק הרבה פחות טוב במחצית הזאת לעומת הראשונה. אני חושב שהם הכריעו את המשחק יחסית מוקדם, מכבי, וכפר סבא לא לקחה את ההזדמנויות שהיו לה, וכשרייקוביץ' היה צריך להיות שם, הוא היה שם, ואני חושב שזה סיפור המשחק עצמו. לא משחק בהחלט, לא משחק גדול של מכבי תל אביב, אני חושב שדווקא הייתה להם הזדמנות, כן, להעצים את הביטחון שלהם. אני חושב שהם יחזרו הביתה מאוד מרוצים, בהחלט, אבל כשאתה מסתכל, אתה יודע, כשבוס יבוא וינתח את המשחק, זה רחוק ממה שהוא רוצה שהקבוצה שלו תהיה. אבל יכול להיות אחרי שני משחקים שבהם בליגה היא לא הצליחה לנצח, זה יעשה להם טוב. נזכיר שוב ב-1 במרץ, משחקי הגומלין של שלב רבע גמר גביע המדינה. כרגע למכבי תל אביב יש מקדמה פנטסטית עם ה-2-0 הזה בחוץ, ויש לה עוד רבע שעה לנסות להגדיל את התוצאה. בן בסט לזה אבי מדוניאני, נוסבאו מרחיק, ביטו מנסה להגיע יחד עם צ'יבוטה, אלברמן הוא לא מדייק, דילמוני לצ'יבוטה, זה אחד, עובר גם שניים, הכדור שלו הולך חזק לצד השני, לאוגו לופס. הגבעה טובה, אבל טיבי בשקט את נפשי מוריד את זה אחורה, והאמת שהשילוב הזה בין טיבי לבין הרוש עובד לא רע, והפרצוף של סתיו שחם אומר עד כמה כפר סבא בצרות. כן, זה נראה כך. אלברמן. בן בסט. איתן טיבי. אלי דסה. את בן בסט אבל לא מוצא אותו. תהיה קרן, בן רב מרחיק, אבל בכל זאת תהיה קרן לזכות מכבי תל אביב, כי הכדור כבר עובר את הקו שם לפני שהשוער מגיע אליו. כפר סבא רוצה לעשות חילוף שלישי ואחרון, אבל זה יקרה אחרי הקרן. זה אבי ריקה, זה אבי שוב ריקן. כן. לא יומן. זה המקסימום של המקסימום שאפשר היה לחלץ מהמהלך הזה. כפר סבא עייפה, כפר סבא הניפה את הדגל הלבן, עושה רושם. ריף מסיקה יהיה האיש שייכנס בהפועל כפר סבא, ודור פרץ ייכנס במכבי תל אביב. כן, דיברת הניפה את הדגל, עמיחי. אתה יודע, קבוצות מהדרג השני בליגה או דרג שלישי, כשהם לא לוקחות את המצבים שלהם, הן לא מגיעות להרבה מאוד מצבים. היום הם הגיעו יחסית להרבה מצבים, הם לא תרגמו את זה לשאר. אגב, הניצחונות שלהם הם בדרך כלל ניצחונות מאוד מינימליים, 1-0, 1-0, הם עשו את זה 6 פעמים, הם עשו את זה העונה. כל הניצחונות שלהם בליגה העונה 1-0, רק בגבי הם ניצחו 2-1 את הפועל תל אביב. ולכן, כשהם לא מתרגמים את ההזדמנויות שלהם לשערים, אז הם לא יכולים לנצח. הנה ההזדמנות לשלישי, אי גיבור מעל המסגרת. כן, עכשיו... עכשיו יתאפשר החילוף בכל צד. הנה מבט על הקרן הזאת של מדוניאני, והבסט הוריד לו מצוין. רז כהן הוא האיש שפינה את מקומו לריף מסיקה, אני חושב וגל אלברמן יפנה את מקומו לדור פרץ. אני חושב שרז כהן היה לו משחק בהחלט טוב, הוא היה מורב בהרבה מאוד אירועים של הפועל כפר סבא. יכול להיות שמימר רוצה ככה גם לתת לו לנוח וגם מכניס, כי מבין שהמשחק הזה מבחינתו הוא משחק גמור, ונותן גם למסיקה להיכנס וקצת לטעום משחקי גביע. מצד שני, מכבי תל אביב גם כן נשים את דור פרץ, ש... ההגעה של בוס היא פחות טובה לו, הוא פחות פייבורית אצלו, ו... ישחק טוב, בוס ייתן לו לשחק, זה תמיד, זה תמיד. בוס לא בא עם
עם אג'נדות מהבית. אני חושב שמי שמשחק טוב, אני בהחלט מסכים איתך, אבל עדיין אני מסתכל על העובדות, אני מסתכל על הדקות שהוא מקבל, למרות שהיה משחק, אם אני לא טועה בטדי, שהוא קיבל הזדמנות ופתח בהרכב, והוא לא לקח את ההזדמנות שניתנה לו. זה אבי. עומד האגו מסירה שלו. בסט. הוא כמובן ייקח מהמשחק הזה את השער שהוא הבקיע ותקווה לייצר רצף של שערים גם בליגה. בן בסט עם שער אחד בלבד העונה בליגה. הוא זקוק לכל מגע עם הרשת כדי... זה התפקיד שלו. בוודאי. זה התפקיד שלו. בדרך כלל חלוצים זה השחקנים שתג המחיר שלהם הוא גבוה ביותר. ואני רואה אותו, אתה יודע, הוא מתרוצץ, הוא עובד, הוא עושה הרבה עבודת הגנה, הוא נע, מנסה לקבל כדור בקישור עצמו כשחקן, אבל איפשהו צריך להיות ולספק את המספרים, זה עדיין לא זה. למרות שהיום כמובן צריך לפרגן לו על כך שהוא כן ניצל את ההזדמנות שהייתה לו וקבע שם. נרוש וריקן עוצרים עוד ניסיון של כפר סבא, ריקן מנסה למהר קדימה, הגנה של כפר סבא עוזרת לו, היא מחזירה לו את הכדור בכל פעם, ועכשיו דור מיכה. עובר בקלות את דילמוני ובועט את זה על נוספאום. אין שם קרן, יש שחקן של כפר סבא על הדשא. אמיר נוספאום הוותיק. תראה, איך ש... מיכה קיבל את הכדור, מיד שלושה שחקנים ככה נעמדו סביבו והקשו עליו. פדידה בהחלט יכול להרגיש שהיו לו הרבה הזדמנויות והוא לא לקח אותם הערב הזה. עמיחי, ראינו גם את באר שבע אתמול וגם את מכבי, מי פחות גרועה? אני חושב שהיום מכבי תל אביב פחות גרועה. מכבי לא הייתה גרועה היום, בוא נחמיר איתה. לא, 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 אני בין, כן, בין, כן, הבנתי. נדבר על בין השניים, מי פחות משכנעת, אוקיי? על סמך משחקי אתמול והיום, באר שבע אתמול הייתה ביום חלש מאוד, אבל בתקופה האחרונה הפועל באר שבע קבוצה יותר טובה ממכבי תל אביב, תסכים איתי על העניין הזה. תראה, באר שבע, לטעמי, עמיחי, בארבעה משחקים האחרונים, גם שמעתי את בחר מדבר בתום המשחק על העייפות, שהם כבר אחרי באמת הרבה מאוד משחקים, הם הרבה פחות משכנעים והרבה פחות אימתניים מאיך שהם היו לפני חודש, אבל זה טבעי. אבל עדיין, שזה מכבי תל אביב צריכה להיות הרבה יותר טובה כדי להוות אלטרנטיבה. הכל פתוח, חמש הפרש זה שום דבר, בטח כששתי הקבוצות עוד ייפגשו פעמיים ביניהן, ובפלי אוף כל משחק יהיה כמו גמר גביע. בהחלט. כאן אריס מדוניאנין הוא ממש חסר תועלת עבור מכבי תל אביב. הוא כבר בעיגול של האמצע. הוא כבר חצי שעה בנמנום, אתה יודע, אתה שומע את הנחירות. אז שיכניס שחקן טרי. חבל על מדוניאנין ועל הכוחות שלו בשביל למסור עוד כדור לבלם. אני רואה שיש מישהו מרחוק, אני רואה שיש מישהו על הספסל של מכבי שאמור להיכנס, בטח תומר הרבה יותר קרוב אליו. הוא אפסיק, נכון? קרח, נתבי על הרבה של חיים, נהיה עץ של חיים, אתה רואה את זה מפה. חוכמה, נהיה עץ של חיים. אבי מנסה, גם היא גיבור, הנה זה אבי. רוצה לסיים את המשחק הזה עם גול, אבל בן רעב נותן לו. תמונה טובה של רץ אבי. מקבל את הכדור, לא מעניין אותו שום דבר, רואה רק מסגרת. כדור לעבר דודו ביטון, אבל הוא בודד במערכה וקשה לו מאוד להתמודד עם הכדורים הארוכים האלה. דוניאני התעייף מאוד. ג'יבוטה המשיך להפגין את הכישורים היוצאים מהכלל שלו. מוני הנה
החילוף השלישי והאחרון של פייטר בוס. אבי ריקן יפנה את מקומו ליואב זיו, שחקן שיכול לשחק בכל תפקיד במגרש. כן, הוא, אבל מבחינת זיו, אני חושב שבשנה האחרונה הוא נדחק כמו לקצה הספסל. אבל ריקן, אתה יודע, בפעולה המשמעותית ביותר במשחק, התחיל במהלך. היו לו כמה מהלכים טובים במשחק הזה. גם ריקן לא משחק הרבה מאז שבוס ירמנה. אפרופו שחקנים שהרוויחו מההגעה של בוס ושחקנים שקצת נחלשו. אבל ריקן הוא בחור עקשן ואני מניח שעוד נראה אותו לא מעט בעונה הזו. שחקן טוב בסך הכל. גם הוא מגוון, יכול לשחק במגוון תפקידים. כל הפצועים והמורחקים בעמדות הבלם, אז יכול להיות שעכשיו בנרוש ישחק בעמדה הזאת אחרי המשחק הבסדר גמור שהיה לו היום, וריקן יתפוס את עמדת המגן השמאלי. כן, ריקן יכול לשחק גם כמגן, גם כקשר מרכזי, גם כקשר על הקו, הוא יכול לשחק בכמה וריאציות. 5 הדקות האחרונות במפגש הזה בין כפר סבא למכבי תל אביב. מחזיקת הגביע עם רגל וחצי בחצי הגמר. בטח אם היא תפקיע את השלישי. אבל לא קל לה להפקיע את השלישי. נסיקה חוטף לזהבי. רובן קוואז, דור פרץ. הכדור מגיע לדודו ביטון, אבל תראה כמה הוא לבד. עכשיו מגיע קצת עזרה עם פדידה בצד שמאל. הכדור הולך אליו, מחזיר לביטון, ומה מכאן? חדור של רייקוביץ'. עבודה טובה של דור פרץ כאן בכיסוי, גרם לכך שביטון לא מצליח להשתלט על הכדור. אתה יודע, להגיע לקבוצה חדשה באמצע עונה, כשאתה לא מספק מספרים, אתה רוצה להוכיח את עצמך, מצב דומה למצב של שלומי ארבטמן, אתה יודע, אתה צריך סבלנות ולא להחמיר עם עצמך. ביטון מקבל את ההזדמנות שלו במשחק מול בני יהודה כובש. זה בסדר מבחינתו, אבל אתה יודע, כפר סבא היא קבוצה שלא כובשת הרבה. זה אומר שהיא צריכה חלוצים או שחקנים התקפיים שצריכים שער, לכבוש שער משתי הזדמנויות ולא שער מארבע הזדמנויות. וביטון בתקופה האחרונה היה יותר דומה לחלוץ שצריך ארבע הזדמנויות. בוא נראה אותו עכשיו. צ'יבוטה. רוש מאבד את זה, וקוואז, ביטון, מחפש את השער, כדור שלו לא מאיים באמת על רייקוביץ'. לא, אבל הפעולה שלו היא בסדר גמור, הוא מקבל את הכדור עם הגב, מסתובב, מייצר לעצמו אפשרות בעיטה, זה בסדר. חלק מהאוהדים של כפר סבא כבר איבדו תקווה, הם מעדיפים להגיע מוקדם יותר הביתה ולהתרכז בליגה. הפועל כפר סבא שעלתה תוך שנתיים מליגה א' לליגת העל, אחד עם פליקס נעים, צריך להזכיר גם אותו, עשה עבודה מצוינת בקבוצה הזו. דברים לא כל כך הסתדרו בעונה הזאת, פינה את מקומו לשרון מימר. הגביע עבור כפר סבא הוא בונוס, וכפר סבא צריכה להסתכל רק על ההישרדות שלה בליגת העל. היא יכולה לשרוד. אני בהחלט מסכים איתך. זה אבי, מדוניאני, דור מיכה. הולך על ביתה וגם מפקיע גול. פנטסטי, דור מיכה ברגל שמאל. מי היה מאמין? 3-0 מכבי תל אביב. דור מיכה עם שער שני תוך 3 ימים. וואו, איזה גול זה היה. טוב, אז תשמע, קודם כל אמרתי לך, הוא נכנס ל-25 דקות, הוא צריך לקחת את ההזדמנות ולהוכיח, וכן להם על השעה, מחפש, עושה הטעיה, ולאחר מכן מקבל את היכולת, את האפשרות לבעוט, והוא בועט וכובש שער נהדר. ואני כל הזמן מצפה גם ממנו וגם מטל בן חיים להיות הרבה הרבה יותר אפקטיבי בחלק הקדמי של מכבי תל אביב. עובדתית הוא יודע לעשות את זה. גול גדול, באמת גול גדול של דור מיכה. נבקש מתומר לוי בסוף המשחק שישאל אותו אם הוא הבקיע אי פעם ברגל שמאל מטווח כזה בחיים לא, אני כבר אומר לך, והיום הוא עושה את זה. מכבי תל אביב תהיה בחצי גמר גביע המדינה עם 3-0 בחוץ. דור מיכה לא יכולה לאבד את הגומלין גם אם היא תעלה עם נוער. דור מיכה
היה עוד איזה שער שאני צריך לזכר בו, אני זוכר מול מי זה היה העונה הזו שהוא עשה... לא, בשבת הוא הפקיד את הגול הראשון שלו. ביום ראשון. זה היה הגול הראשון שלו בדרבי. אוקיי, אז זה לא איזה משחק... אוקיי. שנה שעברה כאן. כנראה שנה שעברה, אבל... ביתה מרחוק, שיש לו עוצמה ויש לו איכות. אז אם מכבי תל אביב מנצחת 3-0 ביום מאוד מאוד בינוני מבחינתה, אז אפשר לומר שמצבה לא כזה רע. ובהחלט ניצחון שיכול לפתוח לה את הדרך לחזרה למסלול הניצחונות והדומיננטיות שהיא הייתה כל כך רגילה אליה. ביום ראשון יש לה את מכבי נתניה, שהיא קבוצה ש... לא מצליחה להבקיע כבר המון זמן. אבל תשמע, אבל ראינו את נתניה גם עושה בעיות לבאר שבע, והיא תנסה לעשות גם בעיות למכבי תל אביב, אבל פערים ברורים. פערים ברורים, ומכבי תל אביב כמובן צריכה לנצח את המשחק הזה, ואחרי המשחק היום, שאם אתה עזב את כל איך שהמשחק הזה התפתח, ועד כמה רייקוביץ' היה אפקטיבי בדקות שהם היו צריכים אותו, לוקחים את ה-3-0 וממנו נעים קדימה, ואתה יודע מה הם יכולים לעקוד בנתניה, כמובן ספורטיבית, אין שום בעיה עם העניין הזה. הקהל הצהוב יכול לחזור הביתה מאוד מרוצה מהשערים שהוא ראה, זה בטוח. שניים מהם היו מהיפים שראינו בעונה הזאת, גם מדוניאן, גם דור מיכה, שתי פצצות נהדרות לרשת. לבן רב לא היה שום סיכוי לקחת את זה. התווך בן בסט עם שער נורמלי, רגיל, אבל בסך הכל מכבי תל אביב עם תוצאה מאוד משכנעת בערב הזה. ג'יבוטה ינסה להמתיק את הגלולה המאוד מרה עם איזה שער מצמק, שגם לא ישנה הרבה לקראת הגומלין, אבל אין לכפר סבא את השער המצמק הזה. היא תצטרך לעשות סוויץ' ולהתאושש בשבת מול קריית שמונה בחוץ. חצי דקה לסיום ההתמודדות. מכבי תל אביב יוצאת קדימה לניסיון האחרון שלה בערב הזה. אלי דסה למדוניאנין. הכדור הולך לזהבי, האם נראה כאן את הפינאלי עם עוד שער של מכבי תל אביב? מדוניאנין בתוך הרחבה של כפר סבא. מה יעשה אריס מדוניאנין? מניח את זה לדור מיכה. מיכה מאבד, ואדלר צריך עכשיו לשרוק. הסתיים לו המשחק, מכבי תל אביב 3, הפועל כפר סבא 0. אפשר כבר לומר, מחזיקת הגביע תהיה גם העונה בחצי הגמר.